כמו שאתם רואים, הגעתי לנהר, פגשתי פה את יואב ואת נעמה, שעכשיו היא עסוקה קצת. הנהר, כמו שהנהר יודע להיות נהר, לזרום. ושוב, גם פה היו לנו ימים עם יותר מים, אבל זה אפשר לחיות עם הזרם הזה. לדעתי הוא חזק, אתה יודע? לדעתי הוא גם חזק. תשמע, היינו פה ניכנס. זה הרבה יותר חלש והיה זרם, אז עכשיו ככל שהוא יותר מלא, לדעתי אתה יודע, לפני שנתיים בתקופה הזאת, הוא אומר לך, זה הגיע לא ראו את הסלע? עד הקצה של הסלע. לא, ראו את הסלע, אבל רק אולי את הקטע הבהיר שלו ראו. יכולת ממש להיסחף, כאילו אם נגיד פספסת איזה תנועה עם השחייה, היית נסחף קצת. לא, יש שאתמול, כאילו, דני, זה היה קצת יותר גבוה על הסלע? יכול להיות שיש הבדל ביום אחד, כאילו? ביום אחד? יכול להיות שיש... לא יודע אם יש גאות ושפט פה. לא, ברור, זהו, השאלה איך זה... אתמול כאילו ראיתי פחות מהסלע. סגרו לנו את הברז בטח איזה חצי שעה למעלה. אז המפלס ירד. כמו נורא התלהבתם, מזה שכמעט לא רואים את הסלע. זה היה כאילו עד אפשר רואה את הקר הזה. כן. טוב, יש פה טענה של יואב שהוא סובר שיש פה גאות ושפל. כן, לא ברור. אני אישית לא כל כך מסכים עם הטענה הזאת. אבל מי יודע, יכול להיות. הנה נעמה חוזרת מהקרב. תגידי לי משהו. אתמול לא נראה כאילו שהמים הגיעו קצת יותר גבוה לסלע, נכון? כאילו ירד היום לעומת אתמול, זה לא הגיוני. אז יש פה עוד אחת רוצה לראות שטוענת את ה... נו, תביא. זה נגנב. תביא נראה. סליחה. לא, אני אמרתי לקחת אותו, היא לא רצתה. אתה יש פה מקליט סרט. או משהו? כן, עכשיו. בדיוק מקליט אותך. אהלן. זה מצלם אותי גם? כן. אהלן. מה קורה חזוס? מצוין. טוב רגע. שבאת. לא ישפך פה הקפה. טוב, זה בינתיים סקירה השבועית שלנו מפי חזוס קרנל. המשך יום טוב. ביי. אתה הבנת את זה? ודאי.